שכביכול מביאים אותו למקום, ושתי ברקים בכל מקום, זאת אומרת שאתה מוריד אותו ככה, בא עם המלגזה, נותן למלגזה נקייה, מוריד אותו למטה. שם הוא יותר מסורבל, תראה, יכול להיות שהם שמים יותר דגש, למה הם שם שמים שימסים, מפלסים את המחל. פה הם לא מפלסים אותו, זאת אומרת, אלה הרגליים הקבועות, אתה שם אותו עם ברקים, מוריד את הצינורות, מוריד את המצוף של הזה, טיפה לכאן, למטה. ממש בעשר דקות, וכל זה חצי יום. כן, זה הייתה תקופה אי, זה תקופת הערב. זה קרון שפור שפול. כן, עכשיו, וזה הרכבת. 100%, אתה צודק מה עבודה. זה שונה לגמרי. עכשיו, פה מה הם עושים? הם קצת מקשים עלינו, אבל זה כנראה העבודה היסודית של הגרמנים, איך שהם עושים.